קיל מיצ'ל, אלכסנדר, התייר, רואה סל, רואה בום, אלכסנדר! יופי של דן, גם עבירה ילך אל הקו. שלא. זה יהיה לא טוב עבור מכבי ראשון. יופי של... הלאומי, ניומן, ומייקל יאג, סל ועבירה! שימו לב, יאג, יש פאול, נכון. מבט נוסף, אכן הפאול. לאומי, מוציא כדור למקנזי מור. הנה ניומן, שהוא מקנזי חופשי ומאושר, וצולף שלוש נקודות. ממש 0.3. תשמן, ובסוף הכדור הולך ללואיס, חותך את כולם בצבע וקולע. תשמן, מיצ'ל. שוב תשמן, לוקח שלשה. סל, וגם עבירה, גילינסקי עושה פאול, תשמן. לאומי, שוב מקנזי, 4 שניות, 3 שניות, 2 שניות, מקנזי מור אל הסל ובפנים! טיים אאוט, גיא גודס! כדור הזה הולך לג'ו אלכסנדר, כדרור יפה שלו, אלכסנדר! משלים שתי נקודות. מייקל יאנג, סוף שעון, מייקל יאנג לא רואה את השעון, אף אחד לא אומר לו, עכשיו הוא זורק וקולע! איזה קשת של הכדור, וזה נכנס! זה הולך לאומי. בא הכדור עכשיו לשלוש נקודות. בן צבי! הם יורים ופוגעים. סביר? 65%? הנה אלכסנדר! ג'ו אלכסנדר עושה שוויון. שם את זה בפנים. שוויון. אפילו מתחת לסל. מקנזי. אלכסנדר. צריך להיזהר אלכסנדר, תראו את השלשה שהוא לוקח, אלכסנדר תופר את זה! שוב אנחנו בשוויון, חצי דקה לסוף, הנה בא הכדור של איזיה טיילור, מסירה, בומה! הקיל מיצ'ל מרחף, וטיים אאוט נהריה. בצד השני התגובה, פשוט סל גדול, בום, הקיל מיצ'ל. האמת שזה לא משחק גדול של הקיל מיצ'ל. 11 נקודות, 8... ג'ו אלכסנדר כבר מקודם תפר שלשה מכאן, אלכסנדר 4 שניות, אלכסנדר ממהר, מוציא כדור למקנזי לשלוש נקודות, מקנזי! מור! קולע! שלוש! יתרון! נהריה! מן! והחבר'ה, מה שנקרא, זורם להם קרח בברידים. שופטים אגב... גם טרי לואיס על המגרש, הנה בעיית כדור אצל גולן גוט, בסוף טרי לואיס, לבד לגמרי, לואיס, לא קולע, ריבאונד של אף אחד, נהריה מנצחת, עירוני, נהריה מנצחת בבית מכבי.